אתם זוכרים? פעם לא היו לי חברים והייתי בוכה כל הזמן, אבל סיימתי את המסע הגבריות שלי, ועכשיו אני לא בוכה, ויש לי חבר חדש, לא צריך את ג'וני! יש לי גנגסטייל! My name is Gangsta, motherfucker! Hi man, Sean Zahab. Yeah. Good, motherfucker! We crack the wall! Yeah man. Shut up! You better shape up, Yo! 'cause I need a man. Yeah, you get it, bitch. Whoa! But my heart is set on you. You better shape up, you better understand. Man, זנות חסר לך? מה פתאום, הוא לא חסר לי, יש לי עכשיו חבר חדש, אל תדאג. Yeah. Yeah, motherfucker, Yeah, man. קול. Come here, man. הוא כבר לא יהיה חסר לי יותר אף פעם. יאללה, טי גנגסטה, תוריד את החולצה ובוא נקפץ בגשם. לא, רופא אמר שאם עוד פעם אחת אני יכול, אני אמות. עוד פעם. די! עוד פעם אחת אתה תהיה חולה, אתה תמות, אתה מבין אותי? אוקיי דוקטור, אני לא אהיה עוד חולה. זה בסדר, אל תדאג, הוא לא התכוון לזה, וזה בסדר להיות חולה, גם לא נהיה חולים. Roll together like Rama-Lama-Lama, ding-a-ding-a-ding-a-dong. Remember forever as Shoo-Wah-Choo-Wah-Wah, yippee-da-boom-boom. Chang-chang, changity-chang-chang. It takes it all. בסדר? Loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? די! לא, אתה בסדר? למה הקשבת לי? וואי, הייתי צריך לחזור אל דני, אז מה הוא בכיין? כולם קצת בוכים. צריך לחזור אליו. ג'וני! ג'וני!